מדינת ישראל משתרעת על פני 21 מיליון דונם. רשות מקרקעי ישראל מנהלת 93% משטח זה. מדובר בסוגים שונים של שטחים ששייכים לכולנו. שטחים פתוחים, בנויים, למטרות חקלאות, תשתיות ציבוריות, שטחי ציבור ונוף, תיירות ותעשייה. מישהו צריך לשמור על השטחים האלו. החטיבה לשמירה על הקרקע ברשות מקרקעי ישראל אמונה על התפקיד החשוב הזה. החטיבה שומרת על אדמות המדינה ומשמשת נאמנה של הציבור על קרקעות הלאום לטובת הדורות הבאים. קרקעות המדינה נועדו לשרת את כל אזרחיה, וכשמישהו פולש לקרקע שאינה שלו, הוא פוגע בהכרח בזכותם של אחרים. החטיבה דואגת לשמירת קרקעות ציבוריות פנויות וזמינות, לביצוע יעדי הממשלה ורשות מקרקעי ישראל. החטיבה פועלת בהתאם לחוק, במקרים של סילוק פולשים, בנייה בלתי חוקית, השגות גבול, זריקת פסולת וכרייה בלתי חוקית. איך זה קורה בפועל? מדינת ישראל מחולקת למרחבי שמירה. בכל מרחב פועלים מפקחים המצוידים ברכב, אמצעי מחשוב, קשר ועזרים שונים לפעולה עצמאית בשטח. המפקחים אוספים נתונים לצורך ניהול יעיל של הנכסים וכדי להבטיח נקיטת צעדים דרושים במקרה של פלישות והשגות גבול בלתי חוקיות לאדמות מדינה. הפעילות השוטפת של המפקחים מתבטאת באיתור ופינוי גורמים המשתמשים שלא כדין באדמות הציבור. הם שומרים על האדמה שלנו ומוודאים שייעוד הקרקע יישמר כפי שתוכנן, כמו למשל בנייה לזוגות צעירים, שטחים ציבוריים, פיתוח קרקעות חקלאיות והקמת מפעלים תעשייתיים. ללא עבודתם היסודית של המפקחים, כל יהודי הקרקע האלו בסכנה. טוב שיש מישהו ששומר על האדמה שלנו. רשות מקרקעי ישראל, מחברים אותך לקרקע.